אעשה טירונים. אז אמרו לי שנה לאדם את החיים, לא אמרו לי ששן בלילה שעתיים, שאת כל המסעות אעשה פעמיים. לא אמרו לי מה זה לפקד טירונים, לא אמרו לי שכל הלילה אסחל, רק רציתי להעניק את הכומתה לחייל. לא אמרו לי מה זה לפקד טירונים. אז אמרו לי תראה, תפקד באמת. תוך כדי הבח זרקו עליי זיווד וטומט. לא אמרו לי שצריך חתונה עם הכלים, ושטומט לא יהיה קשיר בגלל סימונים. לא אמרו לי מה זה לפקד באמת, לא אמרו לי אימון בעומס חום 4 ולתפוס כוננות מונפצת לעזה. לא אמרו לי מה זה לפקד באמת. למי היה מושג של הגדוד קוראים רועי? ומי לעזאזל חשב שהגדוד מבצעי? ומי בכלל רצה להרים פגזים? בסך הכל רציתי לפקד טירוני. תדלג לרמה, יש שם נוף יפה, תשנה אווירה. לא אמרו לי שלא יהיו מים חמים, ושבכל הלילות אני ישן על מדים. אז אמרו לי תדלג לרמה, לא אמרו לי ביקור כל ארוחת צהריים של קצין עם ארון או פלאפל או שניים. אז אמרו לי תדלג לרמה. ומה זה המקום המונפץ הזה סגב, וכולם רוצים להיות עם יובל בסבב, ולמרות הכל אנחנו נהנים. יושב במפיק מחולל אירוע, חושב אם יכול להיות יותר גרוע, ואז המגד מקפיץ בזמן הללויה. הללויה, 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 הללויה.